מגביה, והכדור נכנס! עומר אצילי מעלה את בית"ר לעיתון! שתי דקות להפסקה, ועומר אצילי, דווקא הוא נותר לא מכוסה, ומגלגל את הקרן המעולה של שועה אל הרשת. בית"ר 1, ריינה 0, בדקה הכי טובה שיכולה להיות. ג'ורג' במרכז, גם אצילי מצטרף, מוזי לאצילי, כן! כשם שהוא סוגר את המחצית הראשונה, כך הוא פותח את השנייה. עומר אצילי לוקח את בית"ר לגמר. 2 דקות וחצי בתוך המחצית השנייה. עבודת הכנה אדירה של מוזי ועומר אצילי. מי אם לא הוא? עושה כאן 2-0. עבודת הכנה כפולה מצוינת. זה התחיל עם העקב של שועה, שכל ההגנה הסתכלה לצד אחד, פשוט זרק את כולם ונתן למוזי לפתוח מבהרים. מאירון ג'ורג' מושך את הבלמים, אצילי בא בדיוק לבלטה שהוא אוהב, לבעוט עם שמאל החיבורים. שער שלישי לעומר אצילי בגביע המדינה, 9 בסך הכל העונה, ומעביר אותו נפלא לאצילי שמקפיץ למאירון ג'ורג'. קונצרט בית"רי בבלומפילד. שועה, אצילי, ג'ורג', בית"ר 3, ריינה 0, במעמד צד אחד. ככל שריינה תאמר יותר התקפה, היא תהיה יותר חשופה, ואין דבר שבית"ר ירושלים, שועה, אצילי ושות אוהבים ומחכים לו יותר מהתקפות מעבר בחטיפת כדור. כל מה שבית"ר רוצה להיות השנה. הלך אדיר, ועוד חטיפת כדור, ושועה צריך לעשות את הרביעי, ושועה עושה את הרביעי! התפוצצות בית"רית! בית"ר ירושלים בדקה 62 מבטיחה את מקומה בגמר גביע המדינה אל מול קריסה מוחלטת של ריינה. ומי אם לא ירדן שועה. 4-0, 2 שערים תוך דקה וקצת. תראו, לא מספיקים לפתוח את המשחק בכלל. חטיפת הכדור בתוך שניות בודדות. שועה כל הדרך מכניע את עמוס. וואו, הוא כבר הופך להיות במעמד צד אחד אנדרסטייטמנט. לגמרי. מסי ושנו נכנסים. עכשיו מוזי עם הרוחב, וההזדמנות של יונה. חמסה עלק. עדי יונה. 5, בית"ר, ריינה 0. התפוררות, התרסקות, ריסוק או פירוק מצידה של בית"ר. ואנחנו רק בדקה 72. אנחנו הרבה זמן להיכנס לעונה, יונה. כמו רבים מהשחקנים שעברו קיץ ארוך עם הנבחרת האולימפית, זה נראה ממש מזמן, אבל הוא לא היחיד שהתניע את השנה הזו לאט, אבל עכשיו הוא על הגל, הוא בשיא, כמו החברים שלו, שפשוט שוטפים כאן את הדשא וסוחפים את בית"ר כל הדרך לגמר. בית"ר כבר ביום שני פוגשת את הפועל באר שבע. עכשיו אלטמן, ולאם, אונגר ינסה שם יחד עם מונזנגה, הוא מצליח לצמק. לירוי מונזנגה, שער שני שלו בגביע המדינה, מוריד ל5-1.